מה נשמע, אילי היקר? מה שלומך? מעולה, שלום שלום. שלום שלום. ספר לנו קצת על עצמך, מה אתה עושה ככה בחיים. אני אילי, בן 26, מתעסק בשנים האחרונות בנדל"ן. משקיע, קונה, מוכר, משפצים, זה מה מגניב. שעושה. מעבר להשקעות אישיות, מה, אתה גם נותן ללקוחות שירות? בוודאי, כל מי שרוצה ככה להתחיל את הדרך שלו בנדל"ן, בשמחה עוזר. מעולה. ומה אתה עושה פה אצלנו היום בשור יזמות? ופה בשיעור יזמות, באתי לקחת את המסע שלי שלב קדימה, לעבור בעצם רק מהשקעות ליותר יזמות, לבניית בניינים ומגרשים וכן הלאה, דברים מעניינים. אז איזה כיף. כן. איזה כיף. ואיך הולך לך עד עכשיו? עכשיו אנחנו כבר במפגש 60, אני לא טועה, וככה אפשר לומר חודש וחצי. מה אתה יכול להגיד לי ככה, איזשהו שינוי שעברת בחודש וחצי? אתה מרגיש משהו? לגמרי, לגמרי. באמת, מה מתחילת התהליך? זה ערך ששווה המון, שווה זהב, כלים וידע שבאמת לא הרבה מכירים. אם מי שרוצה ככה להתקדם יותר, להעמיק את עצמו בנדל"ן, מהשקעות ליותר יזמות ולפתוח עוד כיווני מחשבה בחיים, באופן כללי, תמיד טוב. איזה כיף. אם יש לך ככה משהו להעביר לחבר'ה בבית, ככה לפני שאנחנו סוגרים. מי שבאמת יש לו כל ניסיון בנדל"ן, אפילו עדיין לא, רוצה לקחת מדרגה קדימה, זה המקום, אין עוד מקום שבאמת מעביר את הידע הזה. תודה רבה. איזה אלוף אתה.